מכל הצדדים, לא רק כל התורה כולה, אלא אפילו עוד אחת. אומרים, יש 60 ריבו אותיות לישראל. כל אות ואות זה נשמה. יש לנו טנטה, טעמים, נקודות, אותיות ותגים. זאת אומרת שכל בן אדם הוא בן אדם מורכב מכמה וכמה שלבים, כמה עולמות. כמו שיש עולמות עליונים, 5 עולמות, אנחנו מכירים אולי רק 3. שהם בריאה, יצירה ועשייה, זאת אומרת הנשמה והרוח והנפש, רוח ונשמה, נכון? נפש, רוח ונשמה. בלעדי אדוני, הקדוש ברוך הוא כשיוצר את האדם ויפח באפיו נשמת חיים, אז הוא צר צורה בתוך צורה. זה הפסוק שאמרנו, שאמר דוד המלך עליו השלום. כי מבלעדי אדוני חוץ מהשם אין צור זולתנו אין. צור, אל תקרא צור אלא צייר. מה זה צור? כמו שראה למשה רבנו בנקרת הצור. בתוך הצור ממש, בתוך הטבע הכי קשה שיש. הכי קשה שיש, הוא מוציא ניצוץ, הוא מוציא את הרוח, הוא מוציא את הנשמה. הצור הזה. שהנשמה יורדת בנפש, ברוח ובנפש. זה ירידת הנשמה. אחר כך צריך לקחת את התחומה של הנשמה הזאת, להקריב אותה. הברית מילה זה ממש להקריב משהו לקדוש ברוך הוא, להקריב משהו. אז ככה, ניסו זולתנו, כמו שאמרה גם כן, לא זוכר אם זה דבורה או חנה הנביאה. שאמרה כסור, אין קדוש כאדוני ואין צור כאלוהים. חנה אמרה את זה. ואין צור בלתיך, צור בלתיך. בן אדם צר צורה, עושה הצורה הכי נחמדה. אפילו הוא נגר, נגיד, עושה שולחן. אפילו הוא אומן, הוא עושה תמונה יפה, אני לא יודע, דבר של אומנים. או אפילו שעושה אומן, ספרות טובה, רעיון יפה, זה גם כן אומן, מעשה באומן. הוא עושה את זה, הוא נותן קצת את הנשמה. אומרים, נתתי את הנשמה שלי בתוך זה. אבל אין צור בלתיך, זאת אומרת האדם הוא מבלה את עצמו במה שעשה לו מבלה, אין צור בלתיך. אבל הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול לבלות אותו ממש, אף אחד לא יכול לבלות אותו. אז האומן זה האמן, מעשה דאומן. החתימה של הנשמה, הרוח והנפש זה האמן שאומרים בברכות. זאת אומרת שחותמים, משלימים את הקדושה עם הכי עליונה, עם הדבר שהתחתון. זאת אומרת, אמן זה גמטריה 91, זה שם הוויה עם שם אדנות. 26 ועוד, כמה? 65. אז החיים זה השלמה בין ויפח באפיו נשמת חיים ובין ויעשותו מן העפר, יציל את האדם מן העפר, כן? אז זה הקורבן שאנחנו נותנים לו. הברית הזאת, תעיה בה, 612. אז בעזרת השם התינוק הרך, בעזרת השם יקבל את המילה, מחר זה המצווה הראשונה. המצווה הראשונה שעושה, הוא לא עושה בכוונה. מי עושה בכוונה? רק השם יתברך עושה את זה. הוא רוצה את המצווה הזאת. הכוונה היא למעלה, ממש. ועכשיו תיכנס בתוך הבשר, אשר יקים, אשר קדש ידיד מבטן, קדש ידיד מבטן, מהבטן. זה צר צורה, הקדוש ברוך הוא צר צורה בתוך צורה, עיבור הוא ככה, צורה בתוך חיים בתוך החיים. צר צורה. כן, מה ששמעתי ככה.
כלומר, אצל האדם זה ספר תולדות אדם. כל בן אדם ואדם הוא ספר, באמת ספר. ספר שלם מההתחלה ועד הסוף. כל דף ודף זה כמו ימים של החיים שלנו. כמו שנאמר בפרשה שנקרא בעזרת השם בויחי, ויקרבו בימי ישראל. זה ביטוי מאוד נפלא, ויקרבו. זאת אומרת שכל הימים שלו, אף אחד הלך לאיבוד. כמו ספר, אם אתה חותך דף אחד, אפשר אולי להשאיר במוח שלך, אבל זה לא. שני דפים, 4 דפים, 100 דפים, אתה לא מבין בכלל מה החיים, מה תוכן החיים, מהו תוכן החיים. החיים שלנו פה זה ניצוץ אחד מן הנצח. מי שמרגיש פה בעולם הזה שהוא עובר זמני, את הניצוץ הזה, שהניצוץ הזה בא להדליק את הנצח. כלומר, העולם הבא לא מדובר בתורה. מי יודע מה זה עולם הבא? התורה לא אומרת לנו שום דבר על העולם הבא. לא אומרת לנו שום דבר על העולם הבא. למה היא לא אומרת? כי הוא נכלל בתוך העולם הזה כבר. אם אדם על פי המצוות התורה מרגיש את הניצוץ הזה, שהוא מדליק ומראה לו את העולם הבא. זה ספר תולדות אדם. אדם הראשון ראה דור ומנהיגיו, דור ודורשיו וכו'. הוא ראה את כולם, כל הנשמות היו כלולות. גם אלה שהיו וקיבלו את הטהרה מזוהמת הנחש במעמד הר סיני, את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה. אפילו מישהו לא היה, פה הוא היה. לא כתוב אשר איננו עומד היום, הוא לא עומד במעצר. אבל אני רואה אותו, הוא היה פה. כל הנשמות שמו היה, באמת היה שם. זה ספר, הוא ראה את הספר, כל אחד זה ספר. כל אחד כותב כל יום ויום את הספר שלו, זה ספר נפלא. זה ספר תורה. אנשים לפעמים קמים, זה בסדר, לפני ספר תורה, אבל לא קמים לפני משהו. זה טעות גדולה, מאוד גדולה, ממש מאוד גדולה. טעות מאוד גדולה שמקדישים קלף עם אותיות, עם דיו, ומשועבדים לזה, ומשועבדים לפלפולים, משועבדים לכמה דברים, אני לא יודע, ולא משועבדים לתורה שבחיים, שהיא דרך החיים, שבחיים ממש. התורה שהיא באדם, זה ספר תולדות אדם. זה ספר תורה הכי קדוש. זה ספר תורה הכי קדוש. אסור לקדש את הדברים שאנחנו משתמשים בהם כמו תשמישי קדושה. אפילו תפילין, אפילו ספר תורה, אפילו טלית, אפילו זה. להשתעבד לזה לא, זה אמצעי לקדושה. זה ממש אמצעי לקדושה. זה ספר, מה זה ספר תולדות אדם? הספר הכי טוב, זה תולדות האדם, ספר תולדות. כשנותנים, אנחנו בעזרת השם מחר ניתן לו את השם אחרי הברית. אחרי הברית, יש לו תחומה, התינוק הזה. כל עוד שאברהם לא עשה את הברית, בין 90 וכמה. 90 שנה. 99. כתוב שם תמיד כשנגלה אליו הקדוש, הוא נגלה אליו, הוא היה בן נוח, הוא נגלה אליו. אבל ויפול על פניו, הוא נופל על הפנים שלו, ממש הפנים למטה. מאחר שעשה את המילה, הוא לא נופל, ברוך השם, לא תמיד, עשה את הקורבן שלו. הוא רואה אותו פנים, לא ייפול על פניו, פנים אל פנים, ממש, לך פנים אל פנים. לך פנים אל פנים, ככה. כשנותנים לו את השם שלו, מוסיפים את הנשמה, בתוך נשמה, נון שין מם ה' יש שם בתוך. בבטן של הנשמה יש השם, יש כל המטרה של החיים של השם שנותנים לו, בעזרת השם. בספר סמך פר, זה גם כן גמטריה שם, שין מם, 340. בספר תורה אומרים ככה, זה כמו ישראל, יש 60 ריבו אותיות לישראל, נכון? ראשי תיבות. ישראל, כן. שלמה, מה אתה יושן?
יש 60 ריבו אותיות בישראל. אתה בדקת אם יש 60 ריבו? אין 60 ריבו. אין 60 ריבו אותיות. צריך לספור. אין 60 ריבו אותיות. איפה אין? איפה אין? יש בדיוק כמה אותיות בתורה. יש 304,805. וואלה, המספר המדויק. 304,805. איפה 60 ריבו? עוד ועוד יכולה להתחלק. זה השלמה של שתי אותיות דרך כלל, בערך. כל אדם יש לו שתי אותיות. האות שלו זה מאלף ועד תו. א' ועד תו זה אות. מאלף ועד תו. כשאדם לבדו לא טוב, היות האדם לבדו. אז מזווגים לו ממש בהתחלה. אחר כך מזווגים לו, אחר כך משהו אחר. כן? יש תמיד זיווג. ושם יחוד חודשה בריחו, שכינתה. והברית מילה זה ממש עלייה. עלייה בעולמות אחרים. של ההוויה של התינוק. כמו שנאמר, לא בשמיים היא וכולי וכולי, פי קרוב אליך הדבר מאוד לפיך, ובלבבך לעקוב בשמיים ולרע. כי תאמרנה, מי יעלה לנו השמיימה? מי יעלה לנו השמיימה? מי בלעדי? מי יעלה לנו השמיימה? סופי תיבות שם הוויה. י' כו' וראשי תיבות מי יעלה לנו מ' י' למד ה' מילה. זאת המילה. המילה מעלה בעזרת השם כל אחד ואחד אשר ברא אלוהים לעשות. זה משלים, זה העניין של המדרש שאמר רבי עקיבא וטורנוסופוס. מצרף בהם את האותיות, מצרף את האותיות. כשמצרף את האותיות אתה מוצא 60 ריבו. ולהגיד את האמת על פי הקבלה אין 60 ריבו, יש 5,999,999 חסר אחד. מי זה האחד? זה קודשא בריחו, זה השכינה. זה השכינה, משלימה את הכל. זהו, אז בעזרת השם נזכה אחרי הברית ואחרי המצוות והכל שיהיה לו נפש, רוח ונשמה. כשאתה כותב נפש, נון פשים, רוח רש, וו חטא. נשמה, נון, שין, ממה, ככה למעלה, למטה. אז כל האותיות החיצוניות של נפש, נפש זה נון, רוח זה רש, נשמה, נון. והחיצוניות פה, נפש, שין, חטא של רוח וה' של נשמה, סך הכל תרי"ג. סליחה, תרי"ג, זה אמצעי, זה החיצוני. זה החיצוני. ומה שיש ביטויים של נפש זה פה, רוח זה ו', פה ו' זה אלוקים. נשמה שימם, כבר אמרנו ששימם זה שם, זה ספר. זה שם שדי גם זה, שם ד' י' פלוס ועוד 26 של שם הוויה. זה הלב, ממש הלב. זה הלב. בלעדי, כי מבלעדי אדוני, מבלעדי ידע הלב, ככה אני חשבתי, באמת. מבלעדי כולו שמע יוסף. בלעדיי אלוהים יענה שלום ברוך. אז יהיה רצון שאנחנו נזכה לראות בברית שלו, גיבור וחכם ועשיר. נזכה לראות בחתונה שלו, למה בברית בפורים? בחתונה. בטח. לא חתונה, בחתונה. אם אפשר, כי ממש, אני מזדעזע שלמה ששמעתי. אני באמת מזדעזע לשמוע ח' וכ' ואה ואלף ועין ככה מזלזלים. לא מזלזלים, יש אנשים שלא יודעים. אני מרחם עליהם. לא צריך גם כן להגזים, להגיד שמע. לא, באמת. אמרו שאסור לבן אדם בגמרא שיעשה, יתפלל אם לא יודע בין חטא לאלף. אחינו האשכנזים כך אומר. ואמרו ביישני וחיפני לא נותנים להם להתפלל. מנהו חיפני. אנשים בזמן של הגמרא, אנשים מחיפה. ביישני זה בית שאן. לא יודעים לבטל מסכנים. היה רב גדול אחד ולא ידע. ונתנו רק פעם אחת להתפלל. מנהו? רבי חייא.
אין לנו גדול כמו רבי חייא ובנאי, נכון או לא? מה שהיה עושה. אז לא נתנו לו, רק פעם אחת. אבל זה יערוך לדבר עליו עכשיו. על אליהו נביא וכו' וכו'. אז ממש שריבו אותיות לישראל, כל עוד ועוד זה בונה מה שהוא בברית שלו. וואלה, יהיה רצון שיזכה ונזכה כולנו, ויהיה בשבילך נחת רוח ולגבור הכל, שאתם חיכיתם להם בן ובת, ברוך השם, באמת. אני שמעתי שבארץ ישראל יש הרבה תאומים, באמת. גם הבוקר שמעתי כל יום. פעם שדבורה ילדה את התאומים, הייתי פה בתחנת אוטובוס. הייתי מחכה בתחנת אוטובוס ואני שומע אישה צרפתית. מדברת עם החברתה, והיא מדברת על מה? על שלישייה. הייתה לה שלישייה. לפני, אני לא יודע, 10 ימים, לא, לפני שנתיים משהו. היא מדברת איך מסתדרים, לא מסתדרים. אני הייתי ממש, ברוך השם, וירבו ויפרסו שישרצו. וישרו ויעצמו במאוד מאוד. אני לוקח אוטובוס, מפה עד שלב ב' יורד, אני שומע עוד צרפתייה אחרת, אני לא יודע למה, בטלפון שלה, לא, זו לא אותה, היא לא עלתה. מדברת על תאומים, לא על שלישייה, תאמיני, והבוקר גם אני שמעתי על זה. אז יהיה רצון. מזל שאתה מבין צרפתית, אנחנו לא היינו מבינים. אני לא הייתי מבין צרפתית. לא הבנתי. לא, מזל שאתה מבין צרפתית. בטח, למה הוא שאל, בטח. בעברית אנחנו לא היינו יודעים. צריך להבין 70 לשון, אדוני היקר. גם צרפתית זה חשוב מאוד.